בוקר טוב, סימון דוידסון, יושב ראש האיגוד. בוקר טוב, לירן. אנחנו פה בבריכה הלאומית בווינגייט, במפגש הראשון של הפרויקט של אנדר 14. פרויקט שהיה לך כל כך חשוב שיצא לפועל, מה יש לך להגיד לנו? בוקר, זה מרגש אותי לראות שזו שנה שנייה שהפרויקט הזה ממשיך. לראות 100 ילדים מכל רחבי הארץ, מהדרום, מהצפון, מהמרכז, מגיעים כולם לבריכה הכי איכותית בישראל, עם 21 מאמנים. שמגיעים לאמן אותם, כאשר הם מאמנים עצמם, זה לא חלק מהשכר שלהם, זה לא העבודה המרכזית שלהם, אבל הם באים כדי ללמוד, כדי להשתפר, כדי ללמד את הילדים, דבר נהדר. אני מאוד מאוד מקווה שאנחנו נעלה השנה את הרמה המקצועית עוד מדרגה, והילדים יקבלו תכנים חדשים, דברים חדשים, כדי שאחר כך יחזרו לאגודות וגם ילמדו את השחקנים שנמצאים איתם. בסך הכל המטרה היא לשפר את המאמנים ולשפר את השחקנים, ואני בטוח שהפרויקט הזה בסופו של דבר ייתן את התוצאות שלו. ואני רוצה להגיד תודה ללירן, ליאוניד, לכל האנשים שמסביב שעובדים למען הפרויקט הזה. תודה רבה בשם כל חברי הנהלת איגוד השחייה. שנה טובה. שנה טובה.